מבשרת ציון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, ככה, המזמין של הערב רוצה להישאר בעילום שם, למרות שקשה לי לא להזכיר את שמו, אבל הוא אמר לי, אפילו אם אחד יתחזק מהשיעור הזה, במצווה הקדושה שנקראת תארת המשפחה, שמירת נגיעה, שמירת הקודש, שמירת הברית, שמירת העיניים, כל מה שקשור לקדושת ישראל. הוא אמר לי, אם אחד יצא מכאן מחוזק, אני תושב מבשרת ציון, אני אוהב את המקום שאני גר בו. ואם אחד מהמקום שלי, כי אני רואה שיש הרבה נפילות בזה, ואם אחד מהמקום פה יתחזק במצווה הזו, אני את שלי עשיתי. היה שווה לי לעשות את כל השיעור הזה, להכין, לארגן, לתרום, לסייע, רק כדי שתושב אחד, אדם אחד, נפש יהודית אחת, תצא מכאן מחוזקת, ואני מודה לך שאתה קיים, אבי. אני מודה לך שאתה קיים, אני אוהב אותך אהבה גדולה. ושכל השיעור הזה היה להצלחה שלך, של המשפחה שלך, ללא נשמת, האימא, לרפואת האבא, להצלחת כל משפחת פרץ האהובה עליי. קהל קדוש, כתוב בתורה, ואלישע בנידה תומתה אל תקרב. יש לנו ציווי אלוקי, התורה שלנו מביאה, אלישע בנידתה, בנידה שלה, בנידה שלה יתמאה, בתומה שלה אל תקרב. ועל הפסוק הזה יש לנו גמרא שלמה, גמרא שנקראת מסכת נידה. כמו שעל מי זו אישה סוטה, אנחנו לומדים בגמרא, מסכת סוטה, ככה יש לנו ביאור שלם, מי זאת אישה נידה, למה היא נקראת נידה, ולמה בכלל נידה, במסכת נידה, לא רושמים כמו שזה נשמע. רבי יצחק צדיק שלי, שאני אומר את המילה דינה, אני כותב את זה ד' י' נ' א', ושאני אומר את המילה צילה, אז אני כותב צדיק, י' ל' א', אבל כשאני כותב נידה, איך אני כותב? נון? למה? איפה י'? מה השם של הקדוש ברוך הוא? י' ק' ו' ק', י' זה י' הדיברות, י' זה שמו של השם יתברך שמקטין את עצמו לאות הכי קטנה, ואומר הקדוש ברוך הוא, אותי אני לא שם בבעלי נידות. אני לא יכול להיות על מי שבעל נידה. על מי שנוגע בנידה. למה? כי כל הבעל הנידה הוא בעל התומה, ובעל התומה ועל התמאה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני במקום תמה, לא נמצא. למה? קדוש אני, קדושים תהיו, כי קדוש אני. אני לא יכול להיות במקום שאתה בעל נידה. אדם שואל אותי לפעמים הרבה שאלות, רבי אברהם, הוא שואל אותי, למה אני לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא בבית? אני אומר לו, כי אתה מוציא אותו מהבית. הוא אומר, אבל מה אני עושה? אני אומר לו, אתה ואשתך לא שומרים תארת המשפחה. ואתה מביא על עצמך את נידת, את התומה של הנידה, שזה התומה הכי חמורה בעולם. אין תומה יותר חמורה מזה בכל העולם. ואנשים לפעמים מתבלבלים, אומרים לי, לא, אני לא הייתי איתה בזמן שלה, לא, לא, צדיק, תקשיב. אישה נידה זה כל אישה בעולם, אשתך, עליה נאמר, על אשתך נשואה לך כדת וכדין, כדין, בדין תורה, כדת משה וישראל. שני עדים כשרים, כתובה כשרה, כל מה שצריך להיות, הקניין, ביה, הכל, את כל העניין של מה שאתה צריך לעשות כדי לקדש את אשתך, ובעצם לקנות אותה שתקרא אשתך, עשית כדת וכדין. אבל מה? יש זמנים שהיא צריכה לטבול, להתאר, ורק בזמן הזה היא מותרת לך. זאת אומרת, ודאי שחברה היא אסורה, ידידה היא אסורה, גרושה היא אסורה, אלמנה היא אסורה, ודאי שאשת איש נשואה, ודאי שאשתך לא תאורה אסורה, היא נידה, היא בתומה, ובתומה אל תקרב. אומרים רבותינו, וככה כותב הריב"ש, רבי יצחק בר ששת, אומר, ודע לך בני,
שכל המתקרב לאישה נידה בתומתה. ואותו אדם שחס שלום רק מתקרב לאישה בנידה בתומה שלה, דע לך בני, כך אומר הרב יצחק מבר ששת, הריבש הקדוש. וככה הוא אומר, ודע לך בני, שמביא את התומה של הנידה על בניו ובנותיו, והם אלה אשר ישלמו את תומת הנידה אשר באה על האישה שבו. אני לצערי אומר פה משהו קשה, ואני יודע שאוהבים לפרק אותי, להוציא מהקשרם דברים, ולקחת כמה דברים שאמרתי, ולחבר כמה חיבורים, מתוך שעה וחצי לעשות שתי דקות ועשרים, ולקרוא אותי, אבל אני אשתבח שמו לעד, אני רגיל לזה, התרגלתי. אני מבין שאולי גם מזה יעשה איזה תקצירון, אבל סר שלם לבריאות. אני אומר לכם, ממקומות שאני נפגש עם אנשים, מנוסה ביותר בדבר הזה, אומרים לי רבנו, הייתי איתה 7 שנים, הכל היה דבש. שמתי לה את הבת, התחתנו, אנחנו אחרי 2 שבועות רוצים להתגרש. מכירים סיפורים כאלה שהם היו הרבה שנים ביחד? התחתנו, בא להם למות אחרי הנישואים, לא יודעים מה הם עושים ביחד. אז יש מרבותינו שאומרים שכל הנידה שהם באו אחד על השנייה באיסור, עכשיו הם הפכו כאילו להיות מותרים. הרי כל אישה אפילו רחוקה תובלת. כל אישה אפילו רחוקה תובלת. יש את יום תבילתה. וזה לא אמור להיות פעם אחת בחיים, זה אמור להיות כל חודש. אומר הריבש בעצם מה הוא אומר? הוא אומר, הרי מה אנחנו אומרים ביום שאדם מתחתן? יום שמחת ליבו, יום שמחת ליבה, ביום חופתם, ביום שנפקקים כל עוונותיהם. הוא אומר, כדי להוציא את התומה של כל מה שהם באו בנידה, חייב אדם ביום חופתו לעשות תשובה. למה אם לא עשה תשובה, יכול הקדוש ברוך הוא עכשיו לסובב לו את הגלגל, שכל מה שחטא בתומה לפני מה שהיה אסור, עכשיו כביכול בקדושה מביא את זה לא הפוך. וזה כעונש על התומה שבה. ומי משלם על זה בסוף? הילדים. לזה אני אומר, על הכל יש תשובה. אבל בעיקר, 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 שאדם נכנס תחת החופה, יגיד לקודשה בריחו אבא, כל החיים שלי לא ידעתי, חטאתי, אביתי, פשעתי. אני לא רוצה שהחיים שלי, הנישואים שלי יהיו מרורים, שיהיו טמאים, שיהיו מקוללים. שחס שלום, חס שלום, אני אשלם על כל החטאים שלי, אני לא רוצה. הנה, אני בא מולך ואני עושה תשובה, כי ביום הזה מתפוקקים כל העבירות שלי. ואחד החידושים הגדולים, שאחד העבירות שמתפוקקים ביום חופת האדם, מה מתפוקק לו? מה זה מתפוקק? הקדוש ברוך הוא לוקח את כל העבירות, סוגר אותם בבקבוק, ושם פקק, חזק, סוגר, אומר, הנה העבירות שלך פה. אבל אם אתה עוד פעם תערבב את זה, ואם אתה עוד פעם תעשה לי שטויות, אני אבטח את הבקבוק הזה והכל יפוצץ לך בפנים. אחד הדברים שאדם צריך מתחת לחופה ביום שמתחתן, או אפילו היום אחרי השיעור הזה, שרואה שיש לו בעיות עם האישה, יש לו בעיות עם הילדים, אחד הדברים שיקבל על עצמו, אבא, אני מצטער על כל העבירות שפגמתי וחטאתי בענייני הקדושה והטהרה. ואחד הדברים שאני ממש בוכה עליהם, אבא, ואני מבקש סליחה, זה שבאתי תמיד ועשיתי מעשים בתומה. באתי על נידות. כל אדם שהוא טיפה הריח את הטעם של בחוץ. כל אדם שהוא טיפה טעם את הטעם שיש בחוץ. אחד החטאים הראשונים שהאדם נמשך אליהם, זה לא אני אומר, זה הגמרא כותבת. למה סרחו תלמידי חכמים? מה עשו אלה שסרחו חכמים? ולאן הלכו הצדוקים? ולאן הלכו הכופרים שקיצצו בנטיעות? ולמה אתה רואה שאנשים פורשים מן המצוות? ולמה אנשים פורקים עול? ולמה אנשים עוזבים את דרך התורה? ומיד כשעוזבים אותה לאן הולכים? מהר רצים לתרומה לזנות. אתה רואה בן אדם ש... קשה לו לחיות דתי, קשה לו להיות חרדי, קשה לו לשמור על הקדושה, רבי אבי, קשה לו. אז התורה אומר לך, כבד עליי, מה כבד עליך? הכל ורוד. לא, כבד עליי, אני רוצה לראות את העולם, לכתוב את העולם, לראות את העולם. מה הוא רוצה לראות? תומה. ישר שאדם, תראו, כל בחור שנושר מהדת, אני מדבר איתם. אני מתחנן אליהם. אוטומטית שאדם נושר מהדת, דבר ראשון שהוא עושה,
הוא הולך לראות כאילו את מה שהוא הפסיד, לטעום את מה שהוא הפסיד. ומה זה? אתה רואה ישר נמשך נשים. ישר לתומה. אני עכשיו דרשתי כבר פעמיים, אתמול והיום. היום בישעי ואתמול בפתח תקווה. עץ חיים מן המחזיקים בה. תומכי המאושר. אדם שלרגע אחד עוזב את העץ חיים, דע לך, הוא ישר נופל בתומה. האדם שבא עכשיו לשיעור תורה, המוח שלו, לא משנה כמה הוא יהיה, פה הוא מתאר, פה הוא מתנקה, פה הוא מתקדש, פה הוא מתקרב, פה הוא מבין, פה הוא... הרי שקהלת אומר בזין, בית טוב ללכת אל בית העבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו, יש שם, אם אני לא טועה, 18 מילים. שקהלת אומרת, הולכת אל בית העבל, למה אל בית העבל יותר טוב? כי בבית העבל אתה מבין כמה אני רחוק, כמה החיים של כולם נגמרים, וכמה הכל בסוף הבל הבלים, ומה הזכירו לי מה שעשיתי. אחד המדרשים על קהלת רבה אומר, גם מדרש קהלת מביא, שאחד המקומות שנקראים אבל, אבל, זה דווקא, דווקא, דווקא שיעורי תורה. בית כנסת נקרא בית אבל. הראיה לכך שעושים מזכרות בבית כנסת. הראיה לכך שעושים שיעורים לעילוי נשמות בבית כנסת. הראיה לכך שעושים קדישים בבית כנסת. והראיה לכך שבבית כנסת, אדם שבאמת ישב בשיעור ושמע, רוב בני האדם שבאים לשמוע מוסר, ככה כותב רבי חיים מוולוז'ין, רוב בני האדם מצטערים בשיעורי תורה. למה מצטערים? כי הוא מבין כמה אני הייתי רחוק וכמה הייתי שפל, וכמה עבירות עשיתי וכמה את הקדוש ברוך הוא ציירתי. הרי רבי יצחק, כשאתה מכין שיעורי תורה במעלה אדומים בירושלים, שרבי אבי פרץ מכין שיעורים, שארון יוניאל מכין שיעורים, שעוד חבר'ה פה שיושבים, שאורי דרלי מכין שיעורים, שעוד אנשים כמו נחמן שוחט שמזמינים, אנשים שפה אני יושבים, מזמינים שיעורים, וברוך השם יש הרבה כאלה. למה הם מזמינים שיעור? כי הם רוצים שנשב בשיעור ונלמד איך לעזוב את הרע ואיך להתחיל לעשות יותר טוב. ולעזוב את הרע זה לא קל. עכשיו אני אומר לך, תשמע, אתה אוהב אותה? כן. אל תיגע במאה יום מה שתחתן. מה יהיה לו, כיף? שמח? הוא ירקוד? הוא יבכה? יבכה, למה? אומר לך, אבל הרב, אני רגיל בזה. נו, אבל זה רע, זה לא טוב. אבל אחרי השיעור שלך הבנתי שאם אני אעשה את זה, אני פוגע בהשם יתברך. אז מה קורה לו עכשיו? הוא יש לו איזה אהבת השם, ולא מעט, ובאמת אוהב את השם. מצד שני, יש לו קונפליקט עם עצמו, שהוא אם אני עכשיו אני בעל נידה, אז אני מכים להשם. אני מפריד את אותיות הקדוש ברוך הוא. תבינו, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה לא מפריד במיתות, אם אתה לא מפריד את עצמך מאשתך, אתה מפריד את השם, שם הקודש שלי, אתה מפריד. אתה מפריד את השם שלי. אתה לוקח את היוד שלי ואתה מוציא אותה. אתה מכאיב לי. אתה עושה לי כואב. אדם שבעל נידה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להיות איתו. הוא עושה לי כואב. אז אדם בא לשיעור תורה כמו היום. אחרי השיעור, אני לא רוצה להגיד איזה חמוד, איזה מתוק, איזה שיעור כיף היה. אם זה שיעור כיף, אז זה שיעורים של סטנדאפיסטים, אני לא סטנדאפיסט. למרות שאני לא מכניס בשיעורים שלי גם צחוקים. מישהו אתמול בא אליי במסעדה המרידה לך שאני צוחק מהצחוקים שלך, אבל אני יותר צוחק מהצחוק שאתה צוחק. אמרתי לו, תודה רבה, צדיק שלי. שיעור תורה, אומר הגאון מוולוז'ין, שיעור תורה, אומר מדרש קהלת וקהלת רבה, אומר את התורה, שיעור תורה זה בית אבל. כי שם אתה מתאבל, אתה אומר, יאללה, מה עשיתי עם החיים שלי? הרי על כל נגיעה ונגיעה אני אשלם. לכן אתה רואה הרבה אנשים שחיים עם כמה שנים עם אישה, נכנס לחופה, מתפרק לו הכל. למה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני חיכיתי לכם. היה לכם הזדמנות לחזור בתשובה ביום החתונה, ולא חזרתם בתשובה. אז אתם עכשיו מתוך החתונה, מתוך הקדושה, עם הטבעת, עם הכתובה, אתם עדיין נופלים בנידה. לכן אדם יהיה חכם, נכנס עכשיו לחופה שלו, יעשה תשובה, במקום ילך עכשיו, לא יודע, טיולים, שבטיולים, לא יודע לנו, הולך ביום של החופה, עושה יום לפני מסיבת רווקים. אתה עוד שנייה, אני מוכל לך על האבונות, על מה? בוא תבקש סליחה. לך, תסע, תתפלל, בוא לכותל, תבכה, לך קברי צדיקים, תטבול את עצמך. יש אנשים, כל מה שעשו, סליחה שאני אומר, צריכים לטבול בחומצת מלח. אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תטבול בחומצת מלח, אל תשרוף את הגוף. אבל בוא תבכה לי, אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן. אומר רבי נחמן, כל מי שבוכה על האבונות שלו, תדעו לכם, כל מי שבוכה על האבונות שלו, גורם שהקדוש ברוך הוא יגרום לו לבכות פחות.
אם אתה עכשיו בוחר על העוונות שלך, אתה אומר, רבא, אביתי, חטאתי, פשעתי, נפלתי, בכל מה שיש איסור מבחינת הקודש. אם אתה מייסר את עצמך, אתה מונע מהקדוש ברוך הוא לייסריך. זה אומר רבי נחמן. אם אתה עכשיו אומר לעצמך, אני לוקח לעצמי תענית. אני היום עכשיו בתפילה שלי, אני לוקח עצמי תענית למחר שאני מחר מתענה. מעלות השחר, אני מתענה. למה אני מתענה? אני יודע שקשה לי בלי אוכל. אני רוצה להתענות. למה? כי אני עובר עבירות, אני עובר עבירות. אני קשה לי, ואני מצייר את הקדוש ברוך הוא. ואני יודע שהקדוש ברוך הוא בסוף פודה, פודה, פודה. משלם, משלם. משלם שכר לעושיו. ומשלם על כל דבר ודבר. ועונש לעוברי עבירה. ואני עברתי עבירה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן, איך אתה יכול לבדות את עצמך במקום שהקדוש ברוך הוא יבדה אותך? תענה את עצמך לפני שהשם מענה אותך. תעשה לך צומות, תעשה לך תעניות, תיקח איזה מישהו להוציא מהכיס, זה לא פשוט. למה אומר רבי נחמן? אומר, כל המתעסק בזיכוי הרבים מזכך את הנשמה שלו. למה רבי אבי? למה? מה זה המילה זיכוי? מלשון זיכוך. זיכוי זה זכות. אדם שעשה מעשה טוב, מה יש לו? זכות או חובה? זכות. וזיכוי הרבים זה זיכוי, זה זכות. אבל יותר מהכל, בזיכוי הרבים מזכך את הנשמה שלו. ממה מזכך אותה? מהעבירות וחובות שיש לו כלפי הקדוש ברוך הוא. התשובה הכי גדולה בעולם על כל העבירות זה לזכות הרבים. במקום שבו חטאתי, אביתי, פשעתי. זה נקרא תשובת המשקל לרבנו יונה. אני חטאתי במאכלות כשרים, במאכלות אסורים. אני עכשיו מזמין שיעור תורה, אומר, בוא, תביא איזה רב, דבר איתי על כשרות המאכל. למה? אני החטאתי אנשים, אכלתי אותם איסור. אני אכלתי בעצמי איסור. איך אני מתקן מאכלות אסורים? קורא לרב, אומר לרב, בוא תן שיעור, תכין שיעור על כשרות המאכל. כמה חשוב שזה יהיה כשר. מה זה פוגם בנפש האוכל הלא כשר? למה יהודים צריכים לאכול כשר וגויים לא? מה? ואז מה קורה? אחד מתחזק, שתיים מתחזקים. הוא מפסיק עם הלא כשר. אתה כבר בכשר, אבל יש לך מינוס. של הלא כשר מעבר. הכשר שהפכת אותו להיות כשר, הפלוס שלו זה למינוס שלך. וזה נקרא תשובת המשקל לרבנו יונה. לכן זיכוי הרבים זה הדבר הכי גדול בעולם. ועל כל עבירה ועבירה שאדם עושה, יזכה את עצמו, יזכך את עצמו, לחפר על העבירה, בזה שגורם לעצמו לא לעוברה, ולעובר עבירה להפסיקה. אני כבר לא עושה. זה מה נקרא? קבלה לעתיד. אני מקבל עצמי יותר לא עובר את העבירה הזאת. התחרטתי, התוודתי, מה בכיתי להשם? קיבלתי קבלה לעתיד, לא עובר יותר. סבבה, אתה מצוין, אני אוהב אותך. אבל יש אחרים שעדיין עוברים. אתה גם עברת. זה שאתה הפסקת, אשריך. זה שאתה לא עושה יותר, אשריך, אתה הבן שלי אוהב אותך, אבל יש לך מינוס. איך אתה עושה אותו? יש לי עוד ילדים שעוברים את מה שעברת, תלמד אותם לא לעבור, חסר לך את המינוס. אז יש כאלה יכולים לדבר, לשכנע. יש כאלה לא יכולים לשכנע, אומר לך בוא תשכנע אותם. לכן אחד הדברים שאדם צריך ביום החופה שלו, לעשות ביותר ביותר, כך אומר הריב"א רבי יצחק בר ששת אומר, מתחת לחופתו, ביום שמחת ליבו, שמתפוקקים כל עבירותיו, יעשה תשובה ביותר על בעל הנגדה. ולא באתי, מה אתה רוצה ממני? אומר רבי יצחק בר ששת, תכוון שאם באת מגולגול קודם, עשית גלגול קודם, באת על הנידה, או שחס שלום אפילו בלי כוונה, תעשה על זה תשובה. אבא, בין גלגול זה, בין גלגולים אחרים, בין שאני יודע, בין שאני לא יודע, בין שאני זוכר, בין שאני לא זוכר, אבא, אני עושה תשובה, אני מבקש סליחה. וכך ייכנס לחיים טובים ולשלום. כי אין לאדם חיים טובים ושלום, בזמן שהוא עם אשתו לא שומר על תארת המשפחה. שמנגנון תארת המשפחה הוא לא רק רוחני, אלא גם בגשמי מוכחו. שברוחניות זה דבר גדול. אבל בגשמיות זה דבר לא פחות גדול. גבר ואישה שיש להם אחד את השני כל הזמן, רגיל בה וקץ בה. אבל שעכשיו אומרים לו, אל תיגע. אתם יודעים, יש ספר חנוך לנער של הרב ישראל יעקב לוגסי שליטה, קודש קודשים. והוא מביא שם הרבה דברים בחינוך הילדים. ואני מכין שיעור גם מחלק מהספר הזה וגם בכלל לחינוך הילדים. ואני רוצה לומר על הספר ובכלל על הגמרות שהן שלמות שיש בחינוך הילדים,
כשילד במנגנון של הטבעי של הילד, זה אם אתה אומר לו לא, הוא דווקא רוצה כן. ילד תיקח ממנו משהו, זה משהו שאין לו ערך. בגלל שלקחת ממנו, הוא רוצה את זה בחזרה. תבוא, תגיד לו, קח את זה בשפע. קח, קח, הכל שלך. לא, לא רוצה. ניסיתי את זה עם הילדים שלי. נחמן שוחט, אח שלו, תרם לארגון צעצועים, ממתקים, וזה בחנות שהוא סגר באמנואל. בן שמעיה ואהרון יוניאן, אני חושב, אהרון, אתה היית איתם? מי היה איתם? חבר של בן. הלכו, אספו ממתקים, צעצועים, באיזה כמה עשרות אלפים. ואנחנו כל הזמן מוציאים ארגזים ומחלקים לילדים. מחלקים לילדים, בתי ספר, תלמודי תורה, ילדות, באר מרים, תהילה, נר שמואל, איפה שאפשר, איפה שאפשר לחלק את הממתקים, מחלקים אותם. אני עשיתי ניסיון. אני באתי לאחיינים שלי, ואמרתי להם, תראו, אם אני אתן לכם אחד מכל אחד, רוצים? אמרו לי, כן. אמרתי, לא, לא, זה לא שלנו, זה של מישהו אחר, זה לא שלנו. אבל אתם רוצים? כן. באתי יומיים אחרי, מה זה היה? יום שישי באתי אליהם, קניתי להם ממתקים אצלנו, קניתי להם, הבאתי להם. כל אחד קיבל אחד, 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 מה זה מבסוטים? אמרתי, בוא, תן לי ככה. לא, לא, מה זה, דודרונן, מה, דודרונן. באתי לבת שלי, הודיה, אמרתי לו, הודיה, תחלקי את כל זה, הקופסה, תחלקי לכל הכיתה שלך. אני באתי, אמרתי לה, את רואה את הארגז הזה, אבל זה כולו שלך. מה את אומרת, רוצה? אי, לא, אבל לא, זה לא, אני לא צריכה את זה, זה לא טוב לשיניים וזה, לא. ילד שאתה מביא לו הכל, הכל מהכל, זה ילד שיכול להגיד לך, אני לא רוצה. ילד שעכשיו תיקח ממנו את זה, הוא ירצה דווקא. חינוך הילדים פורש. ילד, אל תעשה איתו דווקא. הוא מתנגח. הוא מורד. הבאת לו עכשיו משחק, לא עושה כלום במשחק. ואתה אומר לו, כך, כך את המשחק. סתם, זה סתם משחק. למשל, בסוכר שאמרתי לבת שלי, אמרתי, זה לא, סתם לא טעים, קחי. קחי כמה שאת רוצה. זה לא טעים, אבל קחי. קחי כמה שאת רוצה, קחי לא טעים. אה, לא טעים, אבל לא, גם זה סובר שיניים, וזה לא צריך. תבין, משחק, אתה אומר לו, כך, כך, יש לי כלא עוד אלף, אבל זה סתם משחק, זה, אף אחד לא משחק בו. אז מגיד לך, זבן, לא רוצה. תבוא לילדך, תגיד לו, קח את המשחק. איזה משחק זה? טוב, תביא, תביא. הוא יתנגע. אבא, תחזיר לי את המשחק. אבא, אני רוצה משחק. למה? אחד הדברים שהטבע של האדם גודל, אנחנו גודלים גם בטבע של הילדות שלנו, ממשיכים אותה לכל החיים. זה שמה שקשה להשגה, מה שיש קצת, מה שיש מעט, מה שיש זמני, רוצים יותר. מה שיש קבוע ויש תמיד, ויש בשפע, לא רוצים, מזלזלים, בועטים, לא מעוניינים. כל דבר רבי. אחד הדברים המתוקים שהקדוש ברוך הוא זיכה את ישראל. גויים, גויים, לומדים מאיתנו את הדבר הזה. ריחוק. אז הם מתרחקים 5 ימים. אבל עם ישראל מתרחק 11, 12, 13 ימים. למה? הקדוש ברוך הוא הביא לי אותה שתהיה אשתי. אז למה הוא לוקח לי אותה? הוא לא לוקח לך אותה. הוא רק רוצה שתאריך אותה. ושהיא תאריך אותך. איך היא תאריך אותך אם היא אותך כל הזמן? אתם יודעים איך בקורונה פירקו משפחות? שמו אותו ואותה בתוך בית 3 חודשים. אתה פתאום מגלה שהוא והיא שנאת חינם. הוא אומר לך, לא, זה לא שנאת חינם, זה שנאה בצדק. מה קרה? היה הכל בסדר 27 שנה. לא, היה בסדר כי אני עבדתי, היא עבדה, נפגשנו שעה פה, חצי שעה פה. אתה יודע, מתגעגעים, בא השבת, בא, השתבח שם מולד, ואני חילוני, חיכיתי לשבת. ומה קרה? מה, אתה נהיית דתי? לא, זה קרה. לא, פשוט סגרו אותנו בבית אחד שבועיים, אתה יודע מה זה שבועיים איתה הבית? אני בא למות, אומר לי. אבל אהבת אותה? מה, אני אהבתי אותה, מת עליה, מה קרה? לא יודע, מה אפשר לעשות אותה מדי ביחד? כמה אפשר עוד ביחד? אחד המתנות שנתן הקדוש ברוך הוא לאדם, זה נקרא אולי כללה לפי התורה. אבל לפי המפרשים, מי שלמד לא רק את הפשט, אלא למד לעומק, אחד הדברים שבירך הקדוש ברוך הוא עם ישראל, זה האדם לעמל יולד. תכף שאנחנו היינו, כל היום יש לנו הכל.
אין לנו בעיות, אין לנו שום דבר, אין לנו צרות, אין משכנתות, אין עם מי לריב, אין כלום, שום דבר. אתה והיא התאהבתם ואתם עכשיו הולכים לחיות ביחד בנצח, באותו בית. זהו, אין צרות, אין לצאת לעבודה. אתה תוך שבוע אתה משתגע, את השבועיים מתפרק. אנשים חוזרים מטיול של זוגות אחרי שבוע בחוץ לארץ, הוא צריך חודשיים בלעדיה. הוא צריך עוד טיול לחזוע לבד, דירגע. לא, לא כי רע לו. כי מנגנון האדם בחיים זה רגיל בו וקץ בו. יש לך אותו תמיד, בשפע, כל הזמן, מה שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה, אין גבול. אתה מקיא. קח ילד קטן, תגיד לו, מה אתה הכי אוהב? הוא יגיד לך, אבא, סוקולד. סבבה. אתה הגבר שבגברים, אבא הכי טוב בעולם, הולך, קונה לו קילו שוקולד. וכל יום אתה שם לו בפרוסה שוקולד, בשתייה לבוקר שוקולטה, בצהריים שוקולד מריר, פנקק עם שוקולד, בערב שוקולדים, כל היום שוקולד. הוא יגיד לך, אתה מגיע לך אחרי יומיים, אבא, איך אני לא סובל שוקולד? למה? אבא, כל היום שוקולד, שוקולד פעם בזה כיף, לא כל יום, ילד מבין. לכן אדם שרוצה לשמור על, אני לא מדבר על זוגיות שהיא רעה משורש, ואין שם שום דבר טוב, ואין שם שום דבר משמח, לא על זה, לא בזה עסקינן. אני מדבר בזוגות שכיף להם ביחד, אוהבים אחד את השנייה, מכבדים אחד את השנייה, יש להם כבוד, יש להם שמחה, יש להם אהבה, יש להם שמחה ביחד. גם לשמחה הזו, אומרת התורה, יש ימים, שעות, מותר, אסור, מקומות, איפה, איפה לא, איפה כן, מתי. זהו. מידתיות. כל דבר בחיים צריך מידה. תדעו לכם, אני קצת גולש קצת לחינוך הילדים. יש לי בחור ששלח לי פוסט של איזה שייח מקטר. ראיתם את הפוסט הזה ככה? הוא ככה, אני לא זוכר בדיוק, הוא ככה כתב. הוא כתב, אולי אני טועה, אבל אני בערך אומר לכם את הקונספט של ה... הוא כתב דבר כזה. הם מיליארדרים ברמה מטורפת הקטרים. הוא כתב כזה דבר. אבא שלי רחב על... סבא שלי רחב על גמלים. אבא שלי רחב על כרכרות, אני רחבתי על מרצדס. הבן שלי רוכב על לנד רובר. אבל הנכד שלי, או הנין שלי, יחזור לרחוב על גמלים. אז שאלו אותו למה. הוא אמר, כשאדם עובד קשה להשיג את מה שהוא השיג, והוא המתין לקבל את מה שהוא יקבל, אז הוא העריך את מה שיש לו, וההערכה שהייתה לו הגבירה לו את הרצון לשאוף להשיג עוד. וככה היו לפניי. אבל אחריי הם כבר קיבלו הכל בקלות, וברוב שקיבלו הכל בקלות הם התקלקלו עד לרמה שבלי כלום יישארו. ילד שמקבל בחוץ בחינם בקלות לנד רובר ובא לו בקלות בלי להתאמץ, זה גם אחד שאחרי חברה ועוד חברה ועוד טיול ועוד מסיבה, זה גם יעשה סמים וימות ממלאת יתר. כי הכל בא לו קלות. כי מה שבא בקלות, הולך בקלות. מה שלא המתנת לו, יברח לך. אבל מה שהמתנת לו, מה שחיכית לו, מה שהיה קצת ממנו, מה שציפית לו, מה שעבדת בשבילו, מה שהתפללת עליו, יישאר שלך. אל הנער הזה, התפללתי, אל תיגע בו, אתה לא יכול לגעת בו. נכון, אמר הלכה נגד. וכל אומר הלכה כנגד רבו, חייב מיתה. אבל אני התפללתי עליו, אתה לא יכול לגעת בו. ואתה עד שהתפללתי עליו. זה אמרה חנה לאלי הכהן, שמואל א'. שאדם אומר, למה אני צריך בתור, אני מה, אני צריך לשמוע, אני מה, מה, למה, מה, מה. אומר הקדוש ברוך הוא אומר, לא בשבילך, בשביל הזוגיות שלך. בשביל הילדים שלך, בשביל העתיד שלך, בשביל העולם הזה, העולם הבא, בשביל הדין והדיין, בעולם הזה ב-520, שמור!
קדושים תהיו, אומר השם, קדוש אני. זכאין אינון ישראל, דאף על גלותה. אומר הזוהר הקדוש, ישראל שכחו הכל במצרים. כל מה שהיה במצרים, מרוב הצער, מרוב העבדות, מרוב השיבוד, זכאין אינון ישראל. אומר הזוהר, דאף על גלותה, אפילו בגלות, ישראל שכחו את המצוות. רבנו, ישראל שכחו את כל המצוות במצרים, מהצער שלהם. אומר רשב"י, עובר מצווה אחת ישראל לא שכחו. כל המצוות שכחו ישראל במצרים, אבל מצוות טהרה נסתמרו. על מצוות הטהרה הם לא שכחו, הם נלחמו עליה. ומה עשה פרו? אומרת התורה, מה עשה פרו? היה סוגר בתי מקוואות של העם היהודי. היה שולח כמה מצרים שורים, קחו עט, קחו כף, כמו טרקטור היום. חסו את הבור של המים. אין, שלא יהיה להם איפה לטבול. הגברים היו באים לנשים, תראו גמרא, תראו זוהר מפורש. הגברים היו באים לנשים, אומר לה, שמע, אני חיכיתי, היא אומרת לי, לא טבלתי, אתה לא יכול. לא תיגע בי, לא טבלתי. אתה רוצה שילדים ייפגעו? לא הבנתי. אתה רוצה שיפגעו? תענה לי. אתה רוצה שיפגעו? לא, לא רוצה. אתה רוצה שניפגע? לא, לא רוצה. מה אתה רוצה? אין מים? אתה לא יכול. אני אוהב אותך, גם אני אוהבת אותך. גם אני רוצה, אבל לא, אי אפשר. אומר לה, כן, אבל זה גזרה. אומר, אין גזרה. יש איפה לטבול, אני טבול. לא יכולה לטבול. אתה רוצה שנטבול במאה היום, אני אטבול. הייתה יוצאת אישה לטבול במאה, לא, היו תופסים אותה, לאן תולכת? לטבול? כדור ברור, תקבלי עכשיו סכין. טוב, תחזרי הביתה. אומרת התורה הקדושה, חצי שנה ישראל פרו, עשה לישראל קושי מטורף. אבל היו נשות ישראל היו אומרות לבעליהם, אין מקווה, אין ביחד. כל עוד אני בנידה, אין ביחד. אומרת התורה, ואז הגיעה מכה ראשונה. מה הייתה המכה ראשונה במצרים? דם. למה? למה אבי אהוב שלי? למה קדם? כי אתם השארתם ישראל מדממים. אתם השארתם נשות ישראל מדממות. השארתם את הבנות שלי עם הדם. השארתם אותם נידות. לכן מכה ראשונה מכה דם. איפה בא הדם? במים. שמצרים היו פותחים את הברז, היה יוצא להם דם. ויהודים היו פותחים את הברז, היה יוצא להם מים. עשה הקודשה ברכו מידה כנגד מידה. אתם סגרתם לבנות ישראל מים לטבול בהם? הבאתם את עם ישראל כמעט למצב של שפיכת, לדבר על בטלה ולדמים, למצב של שיגעון? הבאתם אותם למצב של ריתחה וכמעט שאין שלום בית? למצב שלא יכולים לקיים את המצווה שבינו לבינה? אתם הפכתם אותם במקום מים, עשיתם להם דם? לכם יהיה במקום מים דם. אמרה תורה, מה קרה מזה מלבד הדם? נעשו ישראל עשירים. בא מצרי ליהודי, אומר לו, אורי, חיים שלי, אתה יהודי, רואים שאתה יהודי. שומע, יש לי פה כוס של דם. תעשה לי טובה, אפשר שתביא לי כוס מים? אני מת לשתות, אני נחנק, לא יכול, מה אני שתה דם? היה אומר לו, שים לי 10,000 שקל כוס מים. אתה רוצה כוס מים? 10,000 שקל. בא מישהו, יש לי 7 ילדים. יש לי ארמון, לא חסר לי כלום, רק אנחנו אוכלים נחנקים, אין לנו מים לשתות. מה אני שתה דם? מה אתה רוצה? אני בקבוק ליטר וחצי נביעות, יש לך? כן, כמה? 100,000 שקל. אומר הזוהר, נעשו ישראל עשירים. שעל כל תבילה שלא תבלו ישראל, קיבלו פי 1,000 שכר. סגרו לכם את המים? אל תדאגו. השאירו אתכם עם דם? אני אסגור להם את המים, יביא להם דם. ולא רק שאתם תקבלו בחזרה אחת את השנייה, אתם גם תתעשרו מהמצווה של השמירת נגיעה והטהרה. אני לא נשאר חייב, אומר השם יתברך. אני לא נשאר חייב. קראנו את זה פרשה שבוע שעבר. יעקב קורא לראובן, מה אומר לו? בכורי אתה. אתה הבכור שלי. כוחי וראשית עוני. תראו רש"י. תראו פירושים.
קרא לרובן, אמר לרובן, אתה רואה את אבא יעקב? אתה אוהב אותי, אה? אתה אחד מ-12 שבטי יער, רובן. אתה הבן הבכור שלי. אני רוצה להגיד לך, בכורי אתה! מה, אני לא יודע שאני בכור שלך, אבא? מה, אתה צריך לספר לי שאני הראשון? אומר, לא, רובן, שלא תיתן. יש לי מחוץ ממך עוד ילדים. אבא, אשדע לך שלפניך לא היה לי אף אחד. אני רוצה להזכיר לך, אבא, נשמה של אבא, אני רוצה להזכיר לך, בכורי אתה. אתה הבכור שלי. אתה מבין את זה? כן. ואתה לא רק הבכור, אתה כוחי וראשית עוני. מה זאת אומרת? אבא, לא הבנתי, מה זה אומר? בוא, תביא את האוזן, רובן. הוא אומר, אני התחתנתי עם אמא, ושאני הבאתי אותך, אני הייתי בן 84. שמעת? נו, ומה הבא? ואתה ראשית עוני. את כל הכוח שלי, כל החיים שמרתי לך. והבאתי אותך, אתה הראשון שלי. זו הפעם הראשונה שאני יצא ממני טיפה. הטיפה הראשונה שיצא ממני זה אתה. אתה כוחי וראשית עוני. ואתה יודע, 84 ביחד זה 12. בזכות הכוח שלי ששמרתי על עצמי, ושמרתי על כל טיפה וטיפה שלי, יצאו לי 12 שבטים. אבישי, אתה ביקשת שיעור על נידר כפרה עליך. אני, אתה מבקש שאני מוריד את הראש העיניים שלי. כמה צריך להעריך את זה? הנה, פה יש פה אנשים מכירים את הילדים שלי. כמה אני מדבר עם ליאור שלי. ליאור, לא משנה מה אתה שומע, מה אתה רואה, איפה אתה נמצא, לאן אתה... כפרה עליך, ליאור, דע לך, עשייתה דשמיא שלך תמיד תהיה תלויה בשני דברים. אני תמיד אומר לו, ליאור, אני אומר לו, תשמע, אני עובר הרבה בחיים שלי, אמרתי לו, אני עובר הרבה, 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 הרבה. נפילות, עליות, קם, נופל, קם, כל החיים. פה, שם, יצא מהקשרו, אנשים נשים, השתבח שמולד, מה, אני לפעמים עובר לינצ'ים מאנשים. אני אומר, השתבח שמולד, אתה רואה? לא חסר כלום, השתבח שמולד. אמרתי לו, אני תמיד אמרו, ליאור, דע לך. אין שבת שאני לא מדבר איתו על זה. כי אין יום שאני לא מדבר איתו על זה. אני אומר לו, ליאור, דע לך. כתוב פעמיים בדמייך. מה אומר לך בדמייך? בדמייך, חי. אמרתי לו, ליאור, תזכור. שני סוגי דם הם הכי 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 חשובים בעולם. דמים של ממון ודמים של נשים. אם תשמר מהם, הקדוש ברוך הוא ישמור עליך גם ברגעים הכי קשים. תשמר. היו לי ימים, יש פה אנשים שמכירים אותי, היו לי ימים לא קלים. 100 שקל אחרונים בכיס לשבת. אתן לכם דוגמה, הם פעם אחרונה, והיה לי מישהו שתרם איזה סכום לאיזה אברך ישיבה שאני תורם בנתניה. שיצר הרע רוצה להיכנס לגוף שלך ולמוח שלך, אז מה אומר לך? מה, אתה לא אברך? מה, אתה לא לומד? מה, אתה לא יכול לקחת? מה, אתה לא, מי אתה חייב? ולא הבנתי, אז נתנו לך להעביר. מה, ואתה פחות? ואז אתה מתחיל לעשות כל מיני חשבונות של יצר הרע. ואז אתה אומר לצלך, רגע, רגע, רונן, אם מישהו רוצה לתת לי מה, הוא אומר לי, זה בשבילך. הוא לא אמר לי בשבילך. אמר לי, תנס, זה אברך שלומד בישיבה. זאת אומרת, זה לא אתה. זה מה יש. הייתי אומר לו, ליאור, לא עברו דקות, לא עברו שניות, טלפון ממישהו. מה נשמע רבנו? וזה העברתי לך ככה וככה, שלך לשבת. שם ידי. אילן היה מתקשר אליי, אתה זוכר אילן כמה פעמים זה היה? לפני חודש, חודשיים אפילו, כמה. היה אומר לי, הרב, יש איזה מישהו אמר, רוצה להעביר לך 500 שקל לשבת. היום חמישי. אמר לי, זה לך לשבת. שם ידי הייתי בא, הייתי אומר לה, קחי, זה לשבת. אתה יודע מה, ליאור? זה רק בגלל שיש שמירה, הקדוש ברוך הוא לא שוכח. ותאמין לי, כל הניסיונות שאדם עובר, בסוף הקדוש ברוך הוא משלם לו. לא שוכח אף אחד. שאלתי את הילדים שלי לפני כמה ימים הייתי איתם באיזה מסעדה, אמרתי להם, נו, חסר לכם משהו? לא. פעם ביקשתם משהו, לא רציתם? לא. פעם צייצתם, לא היה לכם? לא. יש דבר כזה, אמרתי לכם, אין דבר כזה. אתה לא מבקש כדור, בא לך מישהו נותן לך כדור מתנה. בא לך, אתה לא צריך לבקש, אתה מקבל. אמרתי לו, דע לך, אתה רוצה לך שמירה? אתה רוצה לך סייעתא דשמיא? דמייך, דמייך. זהר בממון, זהר בנשים. שולחן ערוך מביא.
אין הרבה פעמים שכתוב פעמיים מאוד. ייזהר בנשים רן בית יוסף. מאוד, מאוד, פעמיים מאוד. כמה צריך להיזהר בזה? כמה צריך לשמור על הקודש? כמה צריך להישאר? איי, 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 איי. אני מכיר, אתמול סיפרתי את זה פתח תקווה, אני מכיר בן אדם שנים בלי אישה, כי שנתיים בלי אישה. אומר לי הרב, אני באוזניים שלי שמעתי, אמר לי הרב, כל עוד הילדים שלי בריאים, ויש לי את התורה, לא צריך כלום. אמרתי לו, אבל מה, אתה לבד, מה, בלי אישה? אומר לי, אם תבוא אישה על חשבון תורה, לא צריך, עדיף תורה. אבל אם תבוא אישה עם התורה והילדים, וואלה, זה בונוס. אבל לא על חשבון התורה. בדור שלנו. הוא אומר לך, אני יודע, זוגיות זה מוצא או מצא. זה מצא אישה, מצא טוב. ואם לא מצא אישה טוב ומוצא, מוצא אני מר ממוות האישה. אומר לך, אבל התורה זה מצא. תורה זה מציאה. תורה אין תחליף לה. כל ההצלחה של עם ישראל זה השמירה. כל ההצלחה. יש תנא דבי אליהו. מביא, מכירים את הסיפור עם האישה והתפילין? והטלית שלו? סיפרתי, כן. זה ככה, היא הייתה הולכת מעיר לעיר, מיישוב לישוב, משכונה שכונה, מבית של רב לעוד בית של רב. אומרת לו, נו, תגיד לי, זו תורה וזו שכרה? בעלי היה צדיק היה, צדיק היה. נו, ומה קרה? נפטר בחצי ימיו. כמה היה? בן 35. וצדיק, איזה ירד שמיים. הייתה באה לעוד איזה רב גדול, לעוד איזה טנה. זה תורה, זו שכרה. תראה את התפילין שלו. שימושה רבה, רשי, רבנו תם. הכל, מה, תראה איזה צוציק, שמור הכל היה לו, תראה איזה צדיק, תראה את הטלית שלו. ריח של קדושים. איך ככה הלך לי, נשארתי אלמנה. זו תורה וזו שכרה. כתוב על התפילין, קיים חייך ואורך ימיך. איפה אורך ימיך? איפה הם חייך? לא היה תשובה. מול הרוצה תשובה יש אחד. מי? אליהו הנביא. רבי אליהו הנביא הקדוש. תנא דבי אליהו. באו לאליהו הנביא, שאלו את אליהו. יש לה פה טרונית, יש לה פה, היא מקטרגת, היא פה, היא בוכה מסכנה. אמרו, תענה לה, מה היא רוצה? מה הצדיקה? מה השאלה שלך? בעלי הצדיק, היה קודש קודשים. איזה קדוש הוא היה. ככה, בגיל 35, ככה עליו. אמר לה, יש לי שאלה עלייך. בימי נידותייך, איך היה אצלך? איפה הוא היה? הייתה אומרת, לא נגע בי נגיעה אחת. נגיעה לא נגע בי. אמר לה, הוא בימי ליבונייך. בימים שהייתי בה, לא נגע בי נגיעה. ובימי ליבונייך, ליבונייך זה השבעה ימים שאישה סופרת עד מוצא שביעי, מוצא שביעית עובלת. איפה היה בהם הלבנים? אומרת, ישן לידי ולא קרב אליי. אבל לא נגע בי. היינו שנים באותה מיטה, היינו שמים את הקריות באמצע, אבל לא נגע בי. אמר לה אליהו הנביא, ברוך המקום שהרגו, שהקדוש ברוך הוא מדגדג עם צדיקים. וכנראה שהוא היה באמת צדיק, אבל היה חסר בו המרחק שנקרא נידה מאשתו. ושמירת מרחק הוא לא שמר כלחתה, ברוך המקום שהרגו. עכשיו אני מאמין לך שהוא היה צדיק. רק היה חסר לו את הצדיק גמור בזה שבימים שהיית לפני הטבילה, 7 ימים שאת סופרת, היה צריך לישון במיטה נפרדת. ואז שואלים, למה באים כל הצרות? למה באים כל האיסורים? למה ככה ילדים? למה ככה זה? למה ככה זה? יש הרבה סיבות. גלגולים, חשבונות שמיים, אף אחד לא יודע. ברוך השם, בטח לא אני. על אחד הדברים אומר הקדוש ברוך הוא שהיות שלי נעלמת, שהשמירה שלי הולכת, הכל נעלם. ומכאן באה הגמרא ואומרת, למה נקראת נידה נידה? מלשון נד. מלשון נד, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מנדה את עצמי משם. אתה מנודה ממני. יש
איך כתוב? כי בעד אישה ועד כיכר לחם. בן אדם יכול בשביל אישה להפסיד את כל החיים שלו. בן אדם יכול בגלל תאוות נשים להפסיד את כל העולם שלו. להפסיד את המשפחה שלו, את הילדים שלו, את האישה הטובה שלו. להפסיד את הממון שלו, את הכסף שלו. תבוא איזה אחת מחשפה, תגמור לו את כל החיים. איך אומר שלמה המלך? כי בעד אישה ועד כיכר לחם. אם אתה מוכר, מה זה כי בעד אישה? מה זה כי? כי? מה זה חף יוד? ביחד כמה זה? 30. נכון? משה עמד בהר סיני, כמה אצבעות יש ברגליים? 10. כמה בידיים שהחזיקו? וכמה דברות היו? אומר כי זה החף יוד. בעד אישה, אם אתה מוכר את השלושים האלה, שזה 10 הדיברות, האדם אליהם שלך, אתה מוכר אותם בשביל אישה, מכרת את התורה בשביל אישה, אתה תגיע למצב ועד כיכר לחם. שכיכר לחם, אתה תבקש את צדקה, תנו לי, אין לי מה לאכול בשבת. וזה לא אחד ש... זה אחד שהיה לו הכל, מיליארדים, מיליונים, יכול להגיע לכיכר לחם. לעמוד בחוץ, לקבץ נדבות. למה? נפילה של אישה. אין לו כללים עם אישה. תראו כמה נופלים נשים. הטרדות, מזכירים בתים, עושים חגיגות, עושים מילולות, מזמינים הזמנות, מעיפים, מביאים, הולכים, צלמים, מפתים, מתפתים, נופלים. מה זה אורי? זה הכל נשים. אם אתה היום רוצה לפרק מישהו, תמציא עליו שמועה שהוא הלך עם איזה אישה, גמרת אותו. סתם, תמציא עכשיו שמועה, הוא עשה ככה וככה עם אישה, גמרת אותו, זהו, זה... תגיד עליו כבר, תכוון עליו, יתגדל ויתקדש השם הרבה, נגמר הסיפור. תברך עליו ברוך דיין האמת, הלך עליו. זה נגמר הסיפור שלו. רצו להפיל את דונלד טראמפ, מה אמרו? נשים. ביל קלינטון, נשים. ביבי, נשים. זה נשים. רוצים להפיל מישהו, תדביק לו שיש לו נגיעה בנשים, גמרת את הסיפור. למה? כי בעד אישה, ועד כיכר לחם. כמה זה? תדעו לכם, ככל שיש דבר שהוא יותר טוב לאדם, הוא גם מסוכן לאדם. פרארי זה דבר יפה, אבל הוא גם מסוכן. אישה יפה זה דבר יפה, אבל היא גם מסוכנת. כי היא יפה. ונדירות הנשים שהן גם יפות וגם קדושות. כאלה היו אמותינו. אין הרבה. אין הרבה. הגמרא אומרת. הגמרא אומרת. נשים יפות וטהורות, נדירות נמצא אותן. כי תמיד שיש יופי, אז היופי זה תמיד, רוב היופי הולך לתומה. משתמשים בו, כי יופי זה כסף. מה זה דוגמן דוגמנית? מה זה שחקן שחקנית? זה אדם שיש בו יופי. והיופי הזה בדרך כלל ברוב הזמן הולך לתומה. לכן נדיר למצוא אישה שהיא גם יפה וגם קדושה. ואלה היו ישימך אלוקים כשרה, רבקה, רחל ולאה. אלה היו מתונה יפות וקדושות. מי הייתה אסתר? יפה וקדושה. רחב הגיע למצב של יפה וקדושה. אביגיל הייתה, הייתה יפה וקדושה. וככה כל אמא ואמא בתורה הייתה יפה וקדושה. כי להיות יפה לא חסר יפות. להיות קדושה, חסר. ואם שילבת את זה ביחד, איי איי איי, מה יצא לך? שמך ילך מסוף העולם ועד סופו. וכל זה מתחיל בשמירת התארה. צניעות. קדושה. ישירת שמיים. אישה אחרי השיעור הזה אומרת לעצמה, אני לא אתן שגבר ייגע בי בלי חתונה. אז הוא יחתן איתך, ולא יזרוק אותך יום לפני. ולא יהיה מצב של הריון לפני. והפלה, ורצח, וכל מיני שגרונות, וכמה מניעות את מונעת מעצמך, בטעות אחת שרק אל תעשי אותה. שמרי נגיעה. הלוואי את השיעור הזה הם לומדות את הבנות של כל עם ישראל בכל הבתי ספר. בכל מקום ומקום. כמה הטרדות היית מונע.
כמה הפלות, כמה הריונות, כמה אכזבות, כמה התאבדויות, כמה שברון לב, כמה פסיכולוגים, כמה פסיכופטים, כמה פסיכיאטרים, כמה פסיכו, כמה כדורים. לא צריך היה רופאים, לא צריך היה פסיכולוגים. אבל מה עשינו רבי יצחק? עשינו כל מה שאנחנו רוצים. הנה יותר חיים הקדוש ברוך הוא. יש לנו תאווה, אנחנו לא עוצרים את עצמנו, כמו החיות, הבהמות. הבהמות, להבדיל מבני אדם, הבהמות שיש להם תאווה, הם מיד הולכים משיגים אותה. בני אדם, תעשים רקס. מה, אתה לא פרה? אתה לא כלב. תעשה מעצור. וזה השיעור שלנו היום. שנשמור על עצמנו. רוצה להגיד לכם עוד מה שאמרתי את זה באיזה שיעור אחד שלי. ארכיאולוגים, הם עושים חפירות. והם בודקים. כל מיני, יש ממצאים ארכיאולוגיים הרבה. אתם יודעים איך ארכיאולוגים יודעים אם יהודים גרו במקום הזה או לא? כל ארכיאולוג תשאל אותו. לך תשאל ארכיאולוג, איך אתה יודע יהודי גר פה? בית כנסת? לא, זו לא התשובה. מקווה. הוא אומר, אם אני מוצא בור, אם אני מוצא בור במקום הזה, אני יודע, פה גרו יהודים. אם אין פה בור במקום הזה, אני יודע שיהודים לא גרו פה. רוצה, סוגיות מוצלחת, אל תקרב. אל תקרב. יש ימים, אל תקרב. אל תתקרב. זה יכול להיות הימים הכי יפים שלך ושלה. יש לי זוג הורי, שיוצאים ביחד כמה חודשים. הוא סיפר לי שהוא אמר לה, שעוד יבואו ימים שנתגעגע לזה שאי אפשר לגעת. אז היא אמרה לו, למה? מה, אתה לא רוצה לגעת וזה, אתה לא רוצה? לא, הוא אומר, ברור שאני אני מחכה לחתונה. איך אומרת הגמרא? כולם, הכל יודעים למה הקלה נכנסה תחת חופתה. מה זה הכל? כולם. מי זה כולם? כולם יודעים שבחופה עכשיו הלכת לאיזו חופה של גבר ואישה? אז כולם יודעים שעכשיו הגבר ואישה האלה שנגמר החופה וכולם הולכים הביתה, כולם יודעים למה הם התחתנו היום. כאילו, כולם יודעים מה הם הולכים לעשות. כאילו, זה לא סוד גדול. הוא אמר לה, לא, לא. כל גבר ואישה שאוהבים אחד את השני רוצים להיות ביחד. אבל הביחד הכי אמיתי, זה שיש ביחד בלי מגע. איפה לומדים את זה? הגמרא בירושלמי מביאה על אבות ובנים. אמא ובן שלה, אין לה שום סיפוק ממנו. אין להם שום דבר ביניהם. הם רוב הזמן מדברים. רוב הזמן מכבדים, רוב הזמן עושים למען השני. בלי שום דבר, אין ביניהם כלום. יש ביניהם שמירה, שמירה. אין שום אינטרס, אין לנו שום איזה חוויה. אז כן, אני מכבד, נשק לה את היד לאמא שלו וכדומה. ולמה אהבה זאת אהבה הכי גדולה? כי היא אהבה טהורה. לא תלויה בשום דבר. לכן, מתי אתה מגלה שאתה אוהב אותה? שאתה יודע שעכשיו אי אפשר. ואם שאי אפשר אתה אוהב אותה, אז שאפשר ודאי שאתה מת עליה. אבל אם אתה אוהב אותה כי אפשר, אתה תמות בלה, אתה תשתגע שאי אפשר. זה מצווה שנתן הקדוש ברוך הוא. זה לא רק מצווה, זה גם חסד שעשה איתנו. נתן לנו את הריחוק. אדם כדי לא לעשות תאונה ולהגיע לפחחות וצבע, מה הוא צריך לעשות עם הרכב שיש מקדימה? שמור מרחק. שמור מרחק, אין תאונה. נער רבי ירו, שמור מרחק. על שלוש עבירות, נשים מתות בשעת לידתן, על שאינן זהירות בנידה. לא זהירה בנידה? יש מוות, יש תמותה. תשמרו על המצווה הזו. אתה רוצה להיות עם מישהי שאתה באמת אוהב אותה? תחתן איתה. אל תהיה איתה סתם, אתה תהרוס אותה, מסכנה. אחר כך מה יגידו עליה? הרסת אותה. הרסת לעצמך.
אתה רוצה להיות איתה? תחתן איתה. אתה רוצה לשאר איתה לנצח? שמור איתה. כי מה ששומר על הזוגיות זה מרחק. שמור מרחק. אתה אוהב את הבת שלך? תלמד אותה לשמור מרחק. אתה אוהב את אחותך? תלמד אותה שמרי מרחק. שמרי מרחק, את תשמרי מכל הצרות שבעולם. לא להתקרב. כן, בא לתת יד, סליחה, לא נתן יד. הוא נפגע, עדיף שהוא ייפגע מאשר שאת תיפגעי בעוד יומיים. אתם יודעים כמה קלקולים יש בניידות של ביחד גבר ואישה? בעבודה גבר ואישה? על הבוקר, מאמי, מו, מה שלומך, מו, מה קורה, מו, מה קורה, מו. בסוף, אתה רואה אותה אחרי 4 שנים באה לבעלה. אני חושבת שאנחנו צריכים לסיים את הסיפור. מה קרה? אהבתי עליך אינה קיימת. מה את אומרת? כן. לפני ש... יש לי סיפור כזה עכשיו, מחוץ לארץ. 4 ילדים. 7-8 שנים נשואים. אישה באה לבעלה ואומרת לו, אתה בחור טוב, אין לי ספק, אתה בחור טוב. אבל אני רוצה גט. מה יש לך? גם ככה אני אתקרה לה בשנתיים-שלוש האחרונות. תבין לבד, אני כבר לא שם. מה שהיה בהתחלה היה. מה קרה? אני רוצה גט. ולמה? יש לי ילדים. למה אתה עושה לי את זה? אני אוהב אותך. בסדר, את אוהב אותך, אתה אוהב אותי. זה בעיה שלך, אמרה לו. אני כבר לא אוהבת אותך. עושה לי כבר לא אותך, מה קרה? הרבה זמן שמרתי בלב, אני כבר לא יכולה, אני רוצה גט, אני רוצה להמשיך את החיים. אם לא תיתן לי גט, אני אדע לך, ייפלו באשת איש. היו אצל הרב. סיפר לי את זה שבוע שעבר, היו אצל הרב. היא אמרה לו, אם הוא לא נותן לי גט, אני עוד שבוע הולכת עם מישהו אחר. וזה יהיה על הראש שלו. הוא ניבא לרב, אמר, טוב, בסדר. עוד מעט יצא לדרך, עוד מעט. אמר, סר, אני מסדר לך גט, אין בעיה, מסכן, הוא בתהליכים של גט. אבל הוא היה חכם. הוא שם עליה מעקב. הוא גילה שהבוס שלה הולך איתה. קובע איתה בתי מלון, חדרים, שולחים הודעה אחד לשנייה, מה אתה אומר על המלון, מה נראה לך? נראה לי שנתפנק שם, איזה כיף יהיה שם, נראה טוב המלון. אומר רבנו, האישה שלי, אמא של הילדים שלי, נתתי לה הכל. שמחתי עליה. הולכת עם הבוס שלה בעבודה. אם היא הייתה שומרת נגיעה ושומרת על העיניים, על הקדושה ועל הטהרה, היא הייתה אמא של הילדים האלה בגאווה, ואשתו עד 120. אבל הייתה תומה. ושיש תומה, הכל נחרב. אין מים, יש דם. תזכרו את זה. אין תורה, יש דם. אין מקווה, יש דם. אתה לא מחזיק חזק. קשה, אני יודע שקשה. אבל עץ חיים אלה מחזיקים בה. תומכיה, מאושר. מקווה שהתחזקנו. התחזקנו קצת? רבי אברהם, התחזקנו אוף שלי? אני מודה לך. אני מודה לכם שאתם יושבים כאן, שמעתם את השיעור שלי והתחזקנו, ולילה שבבית, בעזרת השם, בעזרת השם, צפו בשיעור הזה. צופים בשיעור הזה. מקווה שהם יתחזקו בעזרת השם. במצווה יקרה מאוד לעם היהודי, שהיו רבנים, רבנים, רבנים נשואים 40 שנה, 50 שנה, ובגלל גזרות קשות, לא יכלו להיות ביחד, אבל היו ביחד כל החיים. תשמרו על הטהרה, על הקדושה, על הנגיעה. תשמרו, זה מתחיל עם נגיעה, לחיצת יד, מתחיל עם איזה שיחה, מתחיל עם איזה חמודה, איזה חמוד, לא נגמר טוב. ועל זה נאמר בספר בראשית, לפתח חטאת רובץ. אם נתנו לזה פתח של נגיעה קטנה, של נשיקה קטנה, של דיבור קטן, של שמיע אותי, תסתכלי עליי, זה יגיע למקומות אחרים. ושלא נתנסה בניסיונות הקשים האלה. כי מי שלא שומר היום, הוא לא ישמר מחר. ומי שלא ישמר מחר, הוא יקבל כוס של דם. אני מודה לקהל הקדוש שישב כאן במבשרת ציון ושמע אותי. אני מודה למזמין הערב, לכל משפחת פרץ היקרה, שהשיעור הזה יהיה לנשמע את האימא. איך? לינדה בדניס. ולרפואת והצלחת כל המשפחה היקרה, משפחת פרץ היקרים, שעושים מעשיהם לשם שמיים בלי גאווה וכבוד. אני מודה לכל מזמין הערב שיושבים כאן. מודה לכל מי שהגיע, לכל מי שכאן הקשיב.
והלוואי שאת השיעור הזה תעבירו הלאה, ושנתחזק ונחזק אחרים, ונקיים את המצווה החשובה ביותר לעם היהודי, זה שמירת הטהרה, קדושת ישראל. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033. מי שרוצה להיות תמיד מעודכן, 050-63-222-63. קהל קדוש, רבי יצחק, אני אוהב אותך אהבה גדולה. אני מודה לך שהיית. אני אוהב אותך. תודה מותק, תודה שהיית. תזכיר את השם שלך? אליהו, השם מברך אותך. אורי, אהרון, כל הקהל הקדוש פה. אבי פרץ האהוב שלי, ליבי ליבי מודה לך, שזיכית אותי לעשות שיעור, להכין שיעור, שאני מקווה שעמדתי בציפיות של מה שציפית. כן? שתבח שמו לך. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. המשפחה היקרה של אליהו שיושבת כאן. הבנות, האישה הצדיקה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.